האיש והשדה, כתבה ריקי זקן. פגשתי איש נחמד, קצת מוזר, קצת מפוזר. הוא אמר שהפרה לקחה אותו לטייל בשדה, והיא אמרה לו, מומו, היום יפה. כן, ככה לי אמר האיש המוזר, וצעדים לו קטנים. ואני רוצה לרוץ קדימה, אני רוצה לרוץ מהר, להכיר עוד פרח, ליהנות מהריח, להספיק כמה שיותר. אבל האיש אינו ממהר, עם הפרה שלו מדבר, היא עוצרת, הוא עוצר, וכשהיא ממשיכה וצועדת, הוא צועד גם כן. לאט לאט, הוא לא ממהר, ואני רוצה לרוץ לאורך ולרוחב, לכבוש את השדה מכל צדדיו. איך הוא באביב? איך הוא בסתיו? ומה מספרים על השדה? חבריו, האם השדה טוב ורחב? השדה מזמין אותי לרוץ, והאיש המוזר אומר, זה מיותר. הפרה לימדה אותו לצעוד בשדה, לאט. הוא אמר, לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. האיש מוזר, קצת מפוזר, בשדה שהוא צועד בו, כל פרח יקר. לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר.